כניסת המחבלים בגבול לבנון דאחה בימים האחרונים, במקביל לכניסתה של הפסקת אש בגזרות השונות לתוקפה. ההתקלות האחרונה של כוחותינו עם חוליות מחבלים בגבול הצפון הראה באזור מנר המרגליות לפני 4 ימים, ובה נהרגו 4 מחבלים. מאז כאמור שכחה הפעילות החבלנית באזור. אתמול אף נראו לראשונה מספר תושבים לבנוניים ששבו לאבד את שדותיהם הסמוכים לקו הגבול עם ישראל. למין פרוץ מלחמת יום הכיפורים ועם גבור המתיחות בגבול הלבנון, נמנעו תושבים אלו מלהתקרב אל קו הגבול. בצידנו לא הופסקה העבודה בשדות והיא נמשכה במשך כל ימי המלחמה, כאשר העובדים הובטחו על ידי כוחות צהל. סמוך לפרוץ המלחמה התרכזו באזור הגבול קבוצות גדולות של מחבלים אשר ניסו כמעט מדי לילה לפגוע ביישובים האזרחיים לאורך הקו. הפעילות החבלנית התבטאה בניסיונות חדירה של מחבלים לשטחנו ובירי אל עבר יישובים אזרחיים. במשך שבועיים וחצי של המלחמה נורו לעבר יישובים אלה מאות פגזי מרגמה וקטיושה. הנזקים שנגרמו בהתקפות אלו הם מועטים יחסית. טרקטור אחד ניזוק ומספר בתים נפגעו ביישובים מרגליות, קריית שמונה ומשגב אב. 5 אזרחים נפצעו, בשלומי, ברעם וקריית שמונה. במשך ימי המלחמה הראו לאורך גבול הלבנון מספר רב של התקלויות עם חוליות מחבלים, ובמהלכן נהרגו 27 מחבלים. בהתקלויות אלו נלקחו בשבי 2 מחבלים. עיקר נטל אבטחת גבול הצפון הוטל על שכמן של יחידות מילואים של צה"ל בסיועם של אנשי משמר הגבול ויחידת המיעוטים. פעילות המנע של כוחותינו לאורך הקו בשעות היום והלילה, ובכלל זה ירי ארטילרי, היא שמנעה ממרבית חוליות המחבלים לבצע את משימותיהן. עתה כאמור שורר שקט יחסי גם בחזית הצפון, ובמשך 4 הימים האחרונים לא בוצעה שום פעילות חבלנית באזור.